שלום שלום, ערב טוב, מה שלומך אלנה? הכל בסדר, קיץ בא לדרום אפריקה ביוהנסבורג, זה היה חם מאוד היום ואתמול, 32, 36, אני לא יודעת exactly מה, אבל זה היה חם מאוד. אבל Mm, אני עכשיו יושבת בסלון שלנו ויש לי מזגן וזה מצוין, לשבת אה. וללמוד עם מזגן שעבוד. עכשיו בדרום אפריקה קיץ? כן, זה קיץ מתחיל, אבל מזג האוויר היה כמעט קצת, לא, בסוכות זה היה קר, יורד גשם, עכשיו זה קיץ. אני לא יודעת Mm. מה קרה מחר, אבל עכשיו זה קיץ וזה חם מאוד. אין לכם כמו בישראל עונות, seasons, עונת הקיץ, כן, יש החורף? לנו, אבל כל המזג האוויר בעולם בבלגן מאוד, זה לא כל כך, הם אומרים, את יודעת, הם אומרים זה לא כל כך כמו שהיה בשנים שעבר. בשנים שעבר, בדרום אפריקה, בקיץ יורד גשם בשש בערב ויורד מהר, ואחרי זה, זה הגשם עד מחר, אבל זה לא קרה עכשיו. אני לא יודעת. שלום. ניקול שלום יכולה ניקול. להסביר. מה שלומך ניקול? הכל טוב, תודה. בדיוק אלנה הסבירה לי שהיום קיץ בדרום אפריקה. כן, יש ימים וזה, שקיץ ויש ימים שחורף. אז שאלתי כן, אותה וזה למה חם אין מדי פה. עונות. There is no season. לא, לא דוד. קיץ וחורף מעורבב, יום ככה יום ככה? כן, כן, כן. או וואו. כל אין העולם אביב, מבולבל. אין סתיו, זה רק קר וחם. וואו. איזה מבלבל. שלום דוד, מה שלומך? שלום, שלום, אני הכל בסדר היום, אז זה המזג אוויר זה נעים מאוד, קצת קר. לא אכלתי בחוץ, אבל בקרוב אני צריך לעבוד בחוץ. אוקיי. איפה זה אתה הכל גר? בסדר שם? שמה? זה איפה אתה שקט? גר דוד? רציתי לשאול לך, זה עם שקט שם בישראל. In Israel? You can check on the news. It's always something here. I can אוקיי. say I can say it is quiet here, you know, like always. Yes. Like Sheket always, a is not the scenario. right word for to describe this country. Oh, Tov. So I can see that we are only three of us this today. Okay. Let me see. Just a minute. Let me upload. Okay. טוב. בגלל שאנחנו קבוצה קטנה, Thank you. אנחנו נלמד היום קצת מילים חדשות. כשנהיה קבוצה קצת יותר גדולה, אז אולי אני אעשה איזשהו משחק שתכננתי, אבל אני רואה שאנחנו רק 3. אז אנחנו נעשה את הפעילות השנייה, שאנחנו נתחיל ללמוד קצת מילים. מזמן לא למדנו קצת מילים חדשות, אז אנחנו היום קצת נלמד מילים חדשות, בסדר? על ידי משפטים מההקשר, from the context. Okay, just a minute, let me upload the words. אוקיי. אוקיי. אלנה, בואי תתחילי לקרוא את היו המשפט. בחוץ רעימים חזקים.
אז רועי רץ, למה עזרא was בכל גופו רטטת מפחד. It's okay? פירוש המילה רטט, ואז אנחנו צריכים לבחור, we need to choose this word or this word. Can you read it, רקד, please? רעד. ורעד. Okay. Can you translate it? Outside, I should know what dream is. Something very strong, chazakim. Uri ran to his mother with all with the ratatatmika. It's like to knock mipachad from fear. He was shaking from fear. Perush hamili ratatatat. Ratat. Only twice we need to say the voice tet. Rata. Rakad. רקד. God. Rockets. Dance, נכון. And what does it mean רעד? Tremble or tremor. He shaked. Okay, he was shaking. Okay, אז אנחנו, we need to choose between רקד או רעד. כן, המילה רטט. Can you hear me? רעד. רגע. המילה רטט זה רעד, נכון? רעד, כן. כשאנחנו אומרים כל הגוף שלו רטט, זה אומר רעד, אוקיי? He was shaking. אוקיי? So אפשר להגיד במקום רטט, רעד, נכון? danced זה לרקוד. רקד, he was dancing. אוקיי, נמשיך למילה הבאה. כן, בסדר. אוקיי. ניקול, בואי תקראי. בימי הקיץ נעים האילונדות ולהשון על הגזע. להישען. על הגזע. פירוש המילה אילנות. אילנות. שכחתי. בוא נראה, let's see the options. The first option. אלוהים. Sorry. עצים. אוהלים, what does it mean? Oh, It's the tents. plural of Tents. אוהל. Okay. נכון, מצוין. tents. ועצים. Trees. מצוין. Let's read also Oh, again. okay. בימי הקיץ, summer days, נעים לשבת בצל האילנות. It is very comfortable to sit under the trees. ולהישען, to lay down on their bread. נכון? פירוש המילה. גזע is bread. אילנות. מה זה גזע? Isn't it grass? בוא נראה, you can say גזע, גידול. breed זה יותר... Breed. לא, רגע, let's me check. גזע של עץ. גזע עץ. tree trunk. tree trunk. Oh, tree trunk, okay. אוקיי. גזע, כאן הם מתכוונים בגזע של עץ. אוקיי? מילה. אילנות. אילנות, it's another name to... עצים. עצים, נכון מאוד. לא אוהלים, לא טנץ. אוקיי? אז המילה אילנות זה גם עצים. בוא נמשיך. דוד, אתה רוצה? רוח הראשית שבקודשי שומעים אותה נשבע. הראשית פירוש המילה חרישית. שקה או ללא קול. שקטה. Let's see. Quiet. שקטה או ללא קול. ללא קול. ללא קול, it's without a voice. ללא קול, just poetic, I guess. No. When we say רוח חרישית, we can barely hear it. Okay, שקט then. שקטה. שקטה.
נכון, שקטה. כשאנחנו אומרים רוח חרישית, זה רוח שקטה. Yeah, Tiferet, they're almost the same, right? The local, shekak. They were almost the same, right? Very quiet. ללא קול, it's without a sound at all. Okay, there's a narrow ללא difference, קול, it's yes. without a sound. ושקטה, it's with a sound, but it's very quiet. בסדר? So when we say רוח חרישית, כל המילה חרישית, כל פעם שאנחנו נגיד חרישי, זה אומר שקט. עוד אופציה שאנחנו יכולים, another option that we can use the word חרישי, אנחנו יכולים להגיד, הבן אדם, הילד הגיע בצד Shekta. חרישי. אוקיי? חרישי. אמרתי בצ'אט. בצד חרישי, זה אומר שהוא הלך, he walks in a very quiet way. So the word rafua shekta, that just means it can be said as a breeze, a small breeze, a light breeze. Is that possible? The same thing? כן, light Did you breeze. understand what? רוח חרישית, it's a very light breeze, right? אוקיי? Oh, אז כשאנחנו נגיד חרישי, זה באמת מאוד שקט. הדוגמה, another example that I wrote in the chat, בצד חרישי, צד, he steps, okay? He steps in a very quiet way. בסדר? הוא הלך בשקט. כלומר, בצד חרישי, it's the same meaning. Quietly. בסדר? is the same shoresh to whisper? Haresh, is that the same shoresh to whisper? Or it's not? To whisper. לא, to whisper זה ללחוש. It's not the same. Okay. ללחוש, it's to whisper, it's a different word. Sliha, okay. Torah. טוב, let's continue. אלנה. בתקופת החורף, לעתים רחוקות, אפשר לראות בשוק אבטיחים. אבטיחים. ווטרמלונס. אבטיח. אבל watermelons, אבטיחים. The plural of אבטיח is אבטיחים. ווטרמלונס. נכון. זהו פרי ממש נדיר. בעונה זה, פירוש המילה נדיר. אוקיי. What does it mean, נדיר? נדיר. בוא נקרא, let's read the options. Can you read it, the first one? קשה להגיש אותו, להשיג. או קל להשיג אותו. להשיג. להשיג. Okay, you need to, we are writing it with shin, but we say it like samich. להשיג, to achieve. It's hard as it mean נדיר. Okay? בתקופת החורף, in the we find in the market, watermelons, it is really rare fruit in this season. The translation of the word nadir is hard to achieve it or easy. What do you say? קשה להשיג אותו. אוקיי, קשה להשיג אותו. צודקת, קשה להשיג אותו. אני רוצה שתחשבי על משפט. Think about sentence or question or anything you want with the word נדיר. זה נדיר שגפן נפל בדרום אפריקה בחורף. נדיר ש... גשם יורד בחורף בדרום אפריקה, כן. It's very rare. אוקיי, יפה מאוד. Good question, good sentence, יפה מאוד, מצוין. ניקול, את יכולה לחשוב, can you think about sentence with the word? זה נדיר עכשיו להיות כל כך חם. זה נדיר עכשיו שחם כל כך עכשיו. כן. אוקיי, very nice. Good. Do you know what is the opposite of the word נדיר?
how can we say it's easy to achieve it? It's something that we can find it all the time. זה קל למצוא משהו. The opposite of נדיר זה המילה שכיח, אוקיי? שכיח זה משהו שיש אותו כל הזמן. We can find it all the time. זה לא נדיר, זה ההפך מנדיר. It's the opposite. בואו תאמרו לי משפט עם המילה שכיח. אני רוצה לחשוב. דוד, אתה רוצה לומר לנו sentence with the word נדיר, or you have any שכיח? נדיר, אני חושב שאני יכול לחשוב משהו. Let's see. זה נדיר, זה נדיר פה לראות שלג במדבר שלי. או, יפה, זה נדיר שיורד שלג במדבר. אוקיי, good sentence, דוד, כל הכבוד. I don't think it was so good, but it'll get there, right? Very good, David. כל הכבוד. Good example, you understood the meaning of the word נדיר. Yeah, I understood. It's not a new word for me, but I rarely use it. I rarely use the word. Okay, let's try with the word שכיח, something that we see all the time, okay? Let's try about let's think about שכיח בגן שלי. אני רואה שכיח בגן שלי, או כשמשה יורד מההר, הוא רואה שכיח what's to say, בונה or something. Isn't it a bush? I didn't understand your sentence. What do you want to say? I don't understand it myself in English, let alone in Hebrew. בוא נגיד משפט. I will give you an example. יש לי משפט. כן, ניקול. זה שכיח עכשיו למצוא יתושים בחוץ, כי זה קיץ. מצוין, very very good, כל הכבוד ניקול. בקיץ היתושים מאוד שכיחים, כלומר יש אותם הרבה, כן? יש הרבה, a lot of mosquitoes during the summer, דוד, אוקיי? על משפט כזה, we can say זה שכיח. שכיח שיש יתושים בקיץ, כי תמיד בקיץ יש הרבה יתושים. A lot of mosquitoes, okay? When you have something, a lot of it, we can say שכיח. When we barely have it, we can say נדיר. אוקיי, את רוצה משפט? כן, תאמר. אוקיי, זה, okay, this is kind of hard. Shakira, no, Shakir. That's the word I'm using? שכיח. Shahyak, or Shakir. Shakir. Okay, yeah, זה, אני תמיד לשלוח המילה שכיח, I don't know,
So I messed it all up, what I was trying to say. I'm sorry. We'll I- forgive you. Thank you. I was going to say, I forget the word, and I was going to try to wind it into making something to make sense, but I just couldn't do it. אוקיי, בסדר גמור, יופי. Let's continue to the next word, אוקיי? בואו נמשיך. אוקיי, אלנה, who just... קראתי, עכשיו אני חושבת שמישהו אחר עכשיו. ניקול, בואי תמשיכי. כל היום אנחנו מתרוצצים ועובדים, ובערב גופנו יגע, גופנו הוא יגע. זקוק, סליחה? עוד פעם? גופנו יגע. גופנו יגע, הוא זקוק למנוחה, נכון? פירוש המילה יגע, יגע. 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 בוא נראה. All day long we are running around and working, and in the evening our body יגע. He בסדר. needs rest. What does it mean? יגע. The word יגע. עייף. עייף, Let's read that. איך? עייף, מזיע, Let's read the options. מזיע, First one. מזיע. What does it mean מזיע? To sweat, בדיוק. נכון דוד. And עייף. נכון? tired. tired. ואת אומרת, the right עייף. answer is? נכון. פירוש המילה יגע. אז פה המשפט אומר, בערב גופנו יגיע. In the evening our body is very tired after the long day. אז המילה יגע, אוקיי? זה עייף. Very tired. Exhausted. אוקיי? It's more of exhausted. Okay. בוא נחשוב, let's think about sentence with the word יגע. אחרי אני הולכת לחדר כושר, אני תמיד יגע. יפה מאוד. כל הכבוד. אחרי שאני הולכת לחדר כושר, אני מסיימת אותו ואני תמיד יגעה. נכון? יגעה is for female, יגע for male. אני מאוד יגעה. כלומר, אני מאוד עייפה, very exhausted. מצוין. אני רוצה לנסות. Yeah. כן. בעברית הם לא יכולים לאמור אם יש בעיה עם להם, אנחנו הם לא יכולים לאמור לא מגיע את זה, אין בעיה גדולה, אבל באנגלית אנחנו אומרים את זה, לא מזיע עם את זה. Did you understand what I said? No, but you need to say a sentence in Hebrew with the word yageh. Yageh, the meaning Yeah, is I did. exhausted. I said if in Hebrew you cannot say don't sweat it, but in Hebrew in Hebrew you cannot say that, but in English we say it all the time. Don't sweat. It's a problem. Don't sweat it. It's not a big deal. But that's what I tried to say. I probably messed it up. Did any of you students understand me? No? Sweat it, So- it means don't matter. In English, we say don't sweat it. Sweat. We say don't sweat it. We cannot do that in Hebrew. I talked to a friend of mine. He What said, is you the don't say meaning that. of don't sweat it? What is the meaning of this sentence? It means don't sweat it with sweat, but it's like batui means just don't worry about it. But it's just, but you use that word. Okay, That you don't wonder sweat if it you is sweat, you're of yageh. anxious. Okay, it's the opposite of yageh. Don't sweat it, it means don't worry about it. It's the opposite of yageh. If someone is worried about something, and for example, he worked very hard after that, הוא יהיה מאוד יגע. You will be very exhausted. Okay? Oh. That's the meaning. Oh. Elena, do you Well, have... anyway, I messed it up again.
Don't worry, David. We all have problems. That's how we're learning. And Tifir is how you- very patient. I'm not worried. I have a fun time trying it. It was fun to try it. Okay, and Because- I explained to you, and now you know the right answer. טוב, אלנה, do you have any sentence or question? Nothing. כשאני רץ ברחוב להתעמלות, אני אגאה מאוד אחרי זה. אוקיי, אני אגאה מאוד. אני רוצה, I want to write another word, מייגע. Yeah, well, here we go with the verbs, yeah. For example, I can give with the word מייגע, okay? It's also the same meaning, it's something that it is very exhausted. For example, I can say to build a house, to work in construction, it is very exhausting. זה מאוד מייגע, okay? When I say זה מאוד מייגע, it means this job is very exhausting. Okay, thank זה you. מאוד מייגע. That thing is very exhausting. ויגע, it means we are speaking about a person. הוא יגע, היא יגעה. He is exhausted, she is exhausted, okay? But when we say מייגע, we are talking about, you know, the job, the something, the thing that he does. For example, this job, העבודה הזאת מאוד מייגעת. This job is very exhausting. תודה רבה. בסדר? Okay, and we can continue. טוב, David, do you want to read? היום אנחנו, oh man, that's, דני הוא ילד שקדן, הוא רעון בקול, מקים את שיעורי הבית והיינו מפטפט בשיעורים, פירוש המילה שקדן. אני לא יודע מה זה שקדן. Okay, just שקדן, a minute before we שקדן. continue. דוד, חכה. דני הוא ילד שקדן. דני, we can say he's a שקדן kid. Okay? I'm not translating the word שקדן yet, okay? He is first in everything during the class, okay? Whereas we understand that he is a very good boy, right? פירוש המילה שקדן, the translation of the word שקדן, we have two options, okay? The first one, can you read the first one? עצלן, עצלן, what does it mean עצלן? lazy. בדיוק, נכון מאוד. אוקיי, בוא נקרא את המילה השנייה. חרוץ. חרוץ. What does it mean חרוץ? Diligent. מצוין, diligent. נכון. אז מה אנחנו יכולים להגיד על דני? What can we say about דני? We say שהוא ילד שקדן. מה זה אומר שקדן? ילד חרוץ. נכון, חרוץ. דן, he knows to work hard. Okay? The opposite of עצלן, of lazy. בואו נחשוב על משפט עם המילה חרוץ. דן. הוא תלמיד חכם והוא שקדן והוא בקיצר הוא חרוץ את העבודה. הוא תלמיד מאוד חרוץ ושקדן. נכון? He's very diligent student. אוקיי? מצוין. אני יכולה להגיד משפט? אני. הבת שלי כותבת מבחנים עכשיו, והיא חרוצה. היא מאוד, היא שקדה. סליחה, היא שקדנית. שקדנית, מצוין.
יפה מאוד. שקדן is for male, שקדנית is for female. אוקיי? She works hard, she learns a lot, she writes a test. אוקיי? היא שקדנית. יש לי שאלה, תפארת. Yes. למה אני לא יכול שקדנת? Is there something that clue that she was able to do that with a clue, or how did she know? Nicole, how did she know? How did I know what? שקדנת, לא שקדנת, שקדנית, שקדנית. כי אני מדברת על הבת שלי. הבת היא נקבה. So you used the word before then. You No. were aware of it. לא. הבת, my daughter's a girl. Okay. So the word think has to be female. Yes, I know, but you didn't say שקדנת. לא. You said שקדנית. שקדנית. אני לא יודעת, אני רק You just got אומרת it את right. זה. צודקת. How we say it in Hebrew, שקדנית for female, שקדן for male, okay? For example, we can say, דוד הוא מאוד שקדן, okay? He's trying to learn English all the time, okay? הוא מאוד שקדן, very diligent. כל הכבוד, דוד. Well, yeah, thank you. I don't know. Okay, let's continue. And lazy, of course, עצלן. How do we say it for female? עצלנית. עצלנית, נכון, עצלנית for female, עצלן for male, נכון? מצוין. ובואו נמשיך למילה הבאה שלנו. יש לנו פה שתי מילים. Let's learn them. טוב. ניקול, מי קרא עכשיו? סורי. דוד. דוד, אז אלנה, תקראי. הרחבת התעלות בעיר ונצייר עיר ערה, עוד יותר את היסודות. פירוש המילה עריערה. עריערה זה... עיר ערה. רגע, לאט לאט. אוקיי, הרחבת התעלות. What does it mean להרחיב את התעלות? I don't know. I should know, but I can't remember. Canals זה תעלות. To make it wider. Expansion. Canal expansion. Okay? הרחבת התעלות בעיר ונציה. Okay? In which city? Yes. In Venezia. The city Venezia. Venezia city. Okay? Right here. עיר ערה. עוד יותר, even more, את היסודות. Okay? The structures. The fundamentals. The meaning of the word עיר ערה. Elena. Please read the first one. First option. Okay. זעזעת. זעזעת. Shake. זעזעת. זעזעה. Okay, I'm sorry about It shocked. It? Shocked. זעזעה. Okay? It shocked. And the other option is to destroy. הרסה. Destroyed. נכון. הרסה. להרוס is to destroyed. לזעזע is to shock. So we need to understand what does it mean עיר ערה. I want to, isn't that a juniper or juniper tree? What do you think? What do you think the translation of the word עיר ערה? זעזעה או הרסה? זעזעה. זעזעה את אומרת? אוקיי? יש משהו עם תעלות בעיר. ונציה, I think that's what it means. If they're tunnels, then it makes it shake.
It's not shake, it's shock. Oh, the shock. Okay, sorry. Mhm. It is just a bit of a difference there, Nicole. Thank you. mention in Venezia, Harasita. ערערה, even more, the fundamentals. Okay? So it ערערה. It didn't ruin. Okay? ruin זה להרוס, הרסה, ruined. It's just shocked it. זעזעה. Okay? Okay? אני So the meaning מתבלבלת. of the word. shocked זה לא המילה. I don't know what you mean by shocked. גם אני לא. Okay, I'll try to find another word. Let me see if I can. Shake. It is more, it kind of shook the fundamentals. Oh, so you were right. It was shook, yeah. Sorry. Okay? Okay. That's what the meaning of ara. It's not that stable anymore. It shook it a Okay, little בסדר. bit. So that the meaning is ערערה. Okay? For example, the earthquake shook the fundamentals of the buildings. Okay? רעידת אדמה ערערה את היסודות של הבניין. Okay. Foundations. Okay. So that's the meaning of ערערה in that case. Okay? Okay, this is the same meaning כמו זעזעה. Okay? It shook it. Do you want to try and to say a sentence? It's now it's a really good thing to say sentence because it will help you, to understand and to learn how to use the word better. And Yeah, אני, but- oh, you Yes, go ahead. David. You go ahead. Did somebody else over in front of me? It's You okay. go, you're the gentleman. Yes, you're welcome to go first, Elena. It's fine, David, you go. Okay, הרעידת האדמה זעזע הבית שלי. את מה היא זעזעה? זעזע, נכון? זה מה? I don't know Continue. if I pronounced it right. רעידת האדמה זעזעה. זעזע הבית שלי. אוקיי. רעידת אדמה זעזעה את הבית של דוד. אוי, זה לא טוב. זה לא טוב. כשהצבא נוסעים לעזה והם רוצים to break, what's to break? What's to break? לשבור. תרגיל? לבחור, to break. to break את התעלומות, זה כל המקומות זעזע. כשהצבא מטיל פצצה, throw a bomb, כן, תודה, זה מה שאני חושבת. מזדעזעת, אוקיי? כן. And we know it is true. כל הבתים, אפילו but even far houses, מזדעזעים. אוקיי? זה מערער את יסודות הבניין. It makes cracks on the walls. Good example, Elena. And also it's a good example. You know. Nicole, do you want to try? לא, אני לא חושבת משפט באנגלית. אוקיי. יש לנו את המילה ערערה. אוקיי? אנחנו יכולים להשתמש במילה, another thing, to describe also something emotionally. של אנשים או משהו? Also of things, also emotional announcement, ההודעה החדשה,
ערערה אותי, emotionally unstable. אז אני יכולה, I can use the words ערערה או זעזעה to describe emotional feeling. אוקיי? היא אמרה דברים very hard sentences. very ממש זעזעה אותי. ממש זעזעה אותי. The things that she said. אוקיי? תודה. אני יכולה, so it makes me very unstable, emotionally unstable, okay? It shocked me. It shook me. I was in shock from the sentence that she said. כן? תודה רבה. I was very sure, I was very sure about the things that I thought, but after the new evidence, ממש העובדות החדשות, the new, okay? I'm not sure anymore of all the things that I thought. Did you understand the new meaning of that we can use it also describe Feelings. emotional Okay. feelings? Can? Do you want to try? כששמעתי שמישהו עוד נהגו בישראל, זה הערה לי. Is that not the right sentence? כששמעתי את החדשות הרעות, when I heard the bad news, שמישהו מת עוד פעם בישראל, זה הערה לי, כל פעם. ערער אותי. נכון? הערתי. It means I don't feel good anymore. Okay. Emotionally. Bye bye. I need to take Bye. Bye, Bye. David. Nice to see you. See you soon. Bye bye. Bye. בסדר? כן, תודה. טוב חברות, כל הכבוד לכם. תודה You רבה. worked very תודה hard. רבה, זה היה נחמד מאוד, ואני רוצה לשמוע עוד פעם את המילים, וזה טוב לי לשמוע וגם ללמוד. כל הכבוד לך אלנה, ניקול ואלנה, כל הכבוד על ההתמדה. You come every תודה. listen and you learn, כל הכבוד. תודה רבה. Cheers, Nicole. See you on Thursday. Bye. Bye.